אז בשביל אוקטובר הייתי בעבודה בבוקר, אני עובד בסכום של הבטחה בכנסת ישראל, הפרלמנט של ישראל. אני קיבלתי צ'אפ 8 באזור 8:30 בבוקר, הקפיצו אותי לקבל את כל המדים שלי והכל, והקפיצו אותנו ישר לאיוש כדי להחליף את לחבר'ה שם שהם יכולים לרדת לעזה. התחלת כבר להבין שאנחנו נכנסים למלחמה? בשנייה הראשונה אני חושבתי שאנחנו במקום שזה לא משהו שמה שהיה בעבר, זה משהו חדש. ידעתי כמעט בהתחלה שאנחנו נכנסים למלחמה מול אויב, ובאתי ישר עם שמחה כדי לשרת, לתת מה שאני יכול לתת, לתרום איפה שאני יכול. וכשקיבלתי צו 8 והלכתי למקום שלי, ידעתי שאנחנו באים למשימה מאוד קשוחה, והתחלתי במשימה הראשונה שלי בסביבות 5 בערב. איפה אתה משרת? אז אני במילואים, אני בחתמה בנימין, גדוד 43, אנחנו באזור של רמאללה, וכן, זה האזור שלי. וגם משפחה בלונדון? המשפחה שלי, יש לי שתי אחים פה, אחד בישיבה, אחד בצבא, הוא עכשיו כרגע נמצא בעזה, ומשפחה שלי בלונדון גאים בנו. אבא שלי רב של קהילה, אז כל הקהילה בצד שלנו אוהבים אותנו, מתפללים בשבילנו כל הזמן, וכן, זה משפחה שלי. פשוט, אני רואה את התמונות מלונדון, את ההפגנות נגד מדינת ישראל, לא פשוט שם. נכון, בסופו של דבר אנחנו יודעים מי עומד בצד שלנו, אנחנו רואים במפלגה של הפרלמנט שם, שהם בצד שלנו, הראש ממשלה של אנגליה בצד שלנו, בצד של היהודים, בצד של עם ישראל, וזה מאוד תן לנו חיזוק, והיהודים שם, יש את ה-CST ששומע ליהודים באנגליה, והם עובדים עבודה 24/7, וזה לא זמן פשוט. וגם בשומר החומות שהיה עתו סיפורים כאלה, שהיה גם הפגנות נגד מדינת ישראל, היה גם קטע קצת לא נעים שם, אבל אנחנו עם מאוד מאוד חזק, ואנחנו יודעים איפה, שאנחנו בצד הנכון של היסטוריה. תספר קצת על המלחמה. על המלחמה עצמו, כמו מה שעברנו. אז אני נמצא עכשיו בגדוד מילואים 43. המשימות שלנו יום יום, בדרך כלל זה נגד טרור ברחובות יהודה ושמון, אנחנו בבנימין. יש שם לא מעט חמאסניקים. יש המון, אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים, עובדים עם כל גוף ביטחון שהם רוצים לעבוד איתנו, אנחנו עובדים ביחד עם כל היחידות כדי לקחת את כל פעילי חמאס, כל בן אדם שקשור לטרור ורוצים לשמור על השקט בגזרה שלנו, באזור שלנו, ולוודא שהכל יהיה טוב ושקט ושכולם יכולים לישון טוב בלילה. יש ככה מלחמה על הבית, על המדינה? אני מרגיש כמו אנחנו נלחמים על המדינה, על הבית, ושזהו, זה סופית, שלא יהיה לנו שוב פעם אוקטובר, שזה לא יקרה שוב. טלפונים מהמשפחה מלונדון, מאנגליה, שדואגים, רואים את התמונות כאן, רואים את החיילים, הרבה חיילים נהרגו. אז כל משפחה, כל בן אדם שגר בחול, רוצה לתרום, ותרומים, ונותנים לנו המון דברים. אנחנו קיבלנו כימות של ציוד ודברים, תרופות, אוכל, טלפונים, הכל, כתבות מאוד נעים ויפות. אנחנו אוהבים את זה, אנחנו לוקחים את זה איתנו לפני כל פעילות שאנחנו עושים, רואים את זה, מסתכלים על זה, יודעים שאנחנו עושים את זה בשביל העם שלנו, בשביל המדינה. השפם לא ויתרת. אני עשיתי שפם, תכלס אני מאוד אשכנזי, אז אני לא כל כך גודל זקן, אבל זה טרנד שאני חושב שוואלה זה מתחבא את כולם ביחד, ואני אוהבתי את זה. תגיד שאומרים המלחמה הזאת זה לא מלחמה של ישראל, זה מלחמה של כל העולם נגד הרוע, נגד מה שאנחנו רואים, ההתנהלות של חמאס. אז המלחמה הזאת זה באמת, זה מלחמה של מדינת ישראל נגד כל התקשורת של העולם, שרואים אותנו בתור אנשים כיבוש, ואנחנו ממש ממש רוצים רק לשמור על המדינה שלנו, לשמור על התושבים, לשמור על כל בן אדם וכל יהודי. ורואים את זה גם בחול, שזה לא אנשים נגד ישראל, זה אנשים נגד העם היהודי, וזה למה אנחנו חייבים וצריכים לשמור על הבית שלנו. טוב,
תשמור על עצמך ונאחל לך בהצלחה. תודה, תודה רבה.